היי לכולן, אנחנו שוב אצלי בבית, עושים שיעור פילאטיס מזרן. אנחנו הולכים לעשות שיעור שמתאים לכל הרמות. אני אתן גם אפשרויות פחות מסובכות, גם קצת יותר מאתגרות, ככה שתוכלו ממש למצוא את עצמכם בכל המצבים. תעשו מה שמתאים לכם היום, ויאללה, בואו נתחיל, נשכב על הגב. ניקח לנו רגע כמה נשימות, תיישרו את הרגליים על המזרן, עקבים ביחד, אצבעות לחוד, ידיים ארוכות, ניקח אוויר. נוציא אוויר דרך הפה, שחרר הכל אל המזרן. עוד פעמיים, ניקח אוויר, נשימה עמוקה. בהוצאת אוויר את הידיים אתן מעריכות קדימה, את הקודקוד להעריך אחורה, בטן נאספת, הגב מתארך, ממש תרגישו איך אתן מתארכות לאט לאט עוד סנטימטר. עוד פעם אחת, דרך האף ניקח אוויר. בהוצאת אוויר אנחנו מרימים ראש ובית חזה, הידיים מתארכות קדימה ואנחנו יוצאים פה ל-100, מפמפמים עם הידיים למעלה ולמטה, לוקחים אוויר על 5 ספירות, מוציאים אוויר על 5 ספירות. אז או שנשאר עם הרגליים על המזרן או שנהדק עקבים, נציף בגובה העיניים ונמשיך. לקחת 2, 3, 4, 5, להוציא 2, 3, 4, 5. המבט אל הפופיק, להוציא. אם לא נוח לנו לא ב-45 מעלות ולא על הרצפה, אפשר להניח את כפות הרגליים, ברכיים כפופות, להדק חזק יריחיים ולהמשיך. זה עדיין יחמם את הגוף. בואו נשאר פה, לקחת אוויר ולהוציא. עוד פעמיים, לקחת 2, 3, 4, 5, להוציא 2, 3, 4, 5. כל הזמן להרגיש איך הידיים מושכות קדימה, איך הפופיק מושך אחורה, גב עגול, ראש פנימה. אחד אחרון, לקחת 2, 3, 4, 5, להוציא 2, 3, 4, 5, לעצור, להוציא את כל האוויר, לעלות עוד טיפה ולשחרר. למתוח רגע ידיים אחורה, רגליים קדימה, פלקס ברגליים, ואנחנו עוברים לרול-אפ. אז הידיים עולות למעלה לכיוון התקרה, נרים ראש ובית חזה וננסה לעלות כל הדרך. יש לנו פה 3 מתיחות קדימה, 3, 2, 1. עכשיו אם לא הצלחנו לעלות, תמצאו את הדרך כדי לעלות למעלה, דרך הצד, ואפשר לרדת רק לחצי דרך. אז או שאנחנו יורדים רק עד לחצי, ובגב עגול עולים בחזרה, או שאנחנו יורדים כל הדרך למטה, חוליה אחרי חוליה, הידיים עולות מעבר לראש, להרים ידיים לכיוון התקרה, ראש נכנס פנימה ולקלף כל חוליה בתור שלה. 3 מתיחות קדימה, 3, 2, 1, ולרדת למטה, כתפיים במקום, כל חוליה בתור שלה, ממש להתחיל לרווח בין החוליות, למתוח את הגב, להתחיל להזיז את הגוף לפני השיעור, עד הסוף לרדת למטה. בואו נעשה עוד אחד אחרון, חצי דרך, כל הדרך, מה שמתאים לכם להרים, ולשלוח את עצמנו קדימה, 3, 2, 1, ואנחנו יורדים כל הדרך בחזרה למטה. אני קצת עליתי על המזרן, אז אני יורדת טיפה למטה. אנחנו עושים את ה-overhead, אז אנחנו הולכים להרים את הרגליים למעלה לכיוון התקרה ומעבר לראש, אם זה אפשרי. נפתח פיסוק קטן ברוחב המזרן ונרד חוליה אחרי חוליה למטה. כשהאגן נוגע במזרן, נשלח את הרגליים ל-45 מעלות, נצמיד בין הרגליים ונשלח בחזרה אחורה. לפתוח לפיסוק וחוליה אחרי חוליה, לרדת למטה. אם לא הולך לנו ההקפצה הזאת של האגן והרגליים שעוברות מעבר לראש, אז רק הכנה קטנה. רק להתחיל ללחוץ את הידיים לתוך המזרן ולנסות להרים, כדי להתחיל להבין את התנועה. הכוח בא מהבטן, לשלוח את הרגליים למעלה או מעבר לראש, או שאנחנו עושים את כל הטווח. בואו נעשה את זה ברוורס, נשלח רגליים למטה, נפתח לפיסוק, והפעם אנחנו נשארים בפיסוק, מעבירים את הרגליים כשהן פתוחות, מצמידים את הרגליים ויורדים למטה כשהן צמודות. עוד פעמיים, רגליים ל-45 מעלות, לפתוח, להרים, תראו שהרגליים לא קורסות לכיוון הפנים, אלא לשמור את הרגליים באוויר, להצמיד ולרדת, חוליה אחרי חוליה. אז יש לנו אורך במותניים, לא להתקפל לחצי. ולהעביר.
לסגור, חוליה אחרי חוליה, לרדת למטה. אנחנו הולכים להישאר עם רגל ימין לכיוון התקרה, תאריכו את רגל שמאל בפלקס למטה לכיוון המזרן. פוינט וטרן אאוט, אנחנו בלג סרקל, קרוס לכתף ימין, להשלים סיבוב, לפתוח הצידה ולעבור דרך המרכז, לעצור. קרוס לשמאל ולהשלים סיבוב. אז זה קצב מהיר, קרוס וסיבוב, קרוס, סיבוב, לעצור, קרוס, סיבוב. תוך כדי הסיבובים, תשימו לב שרגל שמאל נשארת נעוצה חזק במזרן, עוזרת לנו להתייצב. עוד אחד, קרוס, סיבוב וגם רוורס, לפתוח לימין, להשלים סיבוב. תנו לאגן קצת לזוז, אבל הצלעות האחוריות, הכתפיים, פלג הגוף העליון נשאר כבד ויציב על המזרן. עוד אחד אחרון, אאוט, להשלים סיבוב, נשאר עם הרגל למעלה. מכאן נכפוף את רגל שמאל, נניח אותה על המזרן, את רגל ימין נאריך לכיוון ברך שמאל. אנחנו עושים פה הכנה לטיזר, זה בעצם חצי טיזר. ידיים למעלה לכיוון התקרה. אנחנו מתחילים להרים ראש ובית חזה. נשלח את הידיים קדימה, יכול להיות שפה זה יהיה לנו מספיק, אפשר לעצור ולרדת, או להמשיך כל הדרך לטפס למעלה, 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 למעלה. הידיים שלי מקבילות אל הרגל, בית חזה פתוח, ונתחיל לרדת למטה בחזרה. אז הידיים והרגל מתארכות קדימה, פופיק מושך אחורה, ידיים הולכות מעבר לראש, ושוב להרים ידיים, להרים ראש, חצי דרך או כל הדרך, ולפתוח בית חזה, לרדת בחזרה למטה. תנסו לייצב את רגל ימין. אז גם כשאתם עולים, לרוב הרגל אולי תרצה לרדת, כדי שנוכל לעלות. תנסו לשמור אותה בגובה, זה מאתגר. I know. עוד אחד אחרון. ראש עולה, חוליה אחרי חוליה, לעלות, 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 לפתוח בית חזה, ולאט לאט להתחיל לרדת למטה. בואו נחבק אלינו רגע את ברך ימין, מרפקים פתוחים לצדדים, נאריך את רגל שמאל, נרים ראש ובית חזה, והנה אנחנו בסינגל לג סטרץ', נחליף בין הרגליים, למשוך פעמיים, פול, פול, להחליף, פול, פול, להחליף, פול, פול, להחליף. ממש תרגישו איך הידיים דוחפות את הברך, הברך דוחפת בחזרה את הידיים, גב עגול, ואנחנו מנסים ממש לייצב את הגוף תוך כדי. עוד אחד, פול, פול, להחליף, פול, פול, להחליף, חבקו שתי ברכיים, אם צריך רגע קחו הפסקה. אנחנו עוברים לדאבל לג סטרץ', אנחנו עם הרגליים ב-V, ידיים על הקרסוליים, להרים את הראש, מבט אל הפופיק. בואו נעשה הכנה. רק הידיים נשלחות לצד האוזניים, ולהשלים סיבוב, לתפוס שוב. אז אפשר להישאר בשלב הזה, או התרגיל המלא, הידיים מתארכות לצד האוזניים, הרגליים מתארכות קדימה, עדיין מבט אל הפופיק, ולהשלים סיבוב. עוד 3, אאוט. ולהוציא אוויר, לסובב את הידיים ולעלות. עוד פעמיים, אאוט. להתארך, כאילו מישהו מושך אתכם מהידיים, מושך אתכם מהרגליים, אחד אחרון, אאוט. להשלים סיבוב ולשחרר. בואו נעשה את כל הכיף הזה לצד השני. אז רגל ימין ופלקס, רגל שמאל בפוינט ובטרן אאוט. יש לנו פה לג סרקל, קרוס לימין, להשלים סיבוב, לעצור. קרוס לימין, להשלים סיבוב, לעצור. קרוס וסיבוב. אז שוב, תזכרו, רגל שמאל, כלילה, אנחנו רוצים להכניס פה תנועתיות של מפרק הירך, בזמן שהגוף מנסה עדיין להישאר יציב על המזרן. רוורס, אאוט לשמאל, ולהשלים סיבוב. אאוט וסיבוב. אאוט, סיבוב. עוד פעמיים. אחד אחרון. מכופפות את רגל ימין, מעריכות את רגל שמאל לקו של ברך ימין, נרים את הידיים לכיוון התקרה ונעלה לחצי טיזר, ראש עולה. אמרנו, אפשר להישאר בשלב הזה, או להתחיל לטפס חוליה אחרי חוליה, בית חזה פתוח, ודאון למטה. אגן מתגלגל, הידיים מתנגדות, הרגל מתנגדת כשהפופיק מושך. ידיים לצד האוזניים, להרים, ראש ולטפס. תזכרו, הרגל מנסה להישאר כמה שיותר יציבה, בלי להוריד אותה למטה. עוד אחד אחרון. ידיים, ראש,
לעלות, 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 ולרדת למטה, לחבק את הברך אלינו. גם כאן נעשה תרגיל מהסדרת בטן, אז הפעם נעשה את הסיזרס. תיישרו את רגל שמאל, תרימו ראש, תתפסו כמה שיותר לכיוון הקרסול, רגל ימין עלתה באוויר, 2 משיכות של רגל שמאל, פול, פול להחליף, פול, פול להחליף, פול, פול להחליף, פול, פול להחליף, 2 משיכות ו2 משיכות, פול, פול להחליף, פול, פול להחליף, אחרון, פול, פול ופול, פול. נרים את שתי הרגליים למעלה ל-lower end lift, תעבירו את הידיים מאחורי הראש, רגליים ב-V, אנחנו שולחים את הרגליים קדימה ומרימים בחזרה למעלה. עוד 3 כאלה, אפשר גם עם רגליים כפופות, אם צריך לשלוח קטן ולהרים, תהיו במקום שוב שמתאים לכם היום. אז קדימה ולהרים. עוד אחד אחרון. דאון, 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 דאון. להרים למעלה ולשחרר. בואו נעלה לישיבה. לספיין סטרץ' פורוורד. קצת נמתח את הגב. הידיים בין הרגליים. כף יד על כף יד אני שמה. תנסו לצמוח למעלה. כאילו מישהו מושך אתכן מהקודקוד. אולי הטוסיק מתכווץ כדי לעלות אותו טיפה. ומכאן אנחנו מושכים את הידיים קדימה לכיוון העקבים. בעוד שהגב התחתון והבטן מושכים אחורה, אחורה, אחורה. ונזדקף, ניקח אוויר, ולהוציא אוויר, גב עגול. ידיים קדימה, פופיק אחורה. ולהזדקף בחזרה למעלה. עוד פעמיים כאלה, טוסיק מתכווץ, גב עגול. הידיים מושכות קדימה, פופיק מושך אחורה. ולעלות. תשימו לב שאני לא סתם הולכת קדימה ונמתחת. זאת לא המטרה, אלא תנסו שוב ממש לחשוב על 2 הנקודות שמתרחקות אחת מהשנייה. ולהזדקף, נפתח ידיים לצדדים. אם קשה לנו לשבת פה בגב זקוף, תכפפו ברכיים, זה יעזור לכם לפתוח את בית החזה. יותר חשוב שהגב עכשיו יהיה ישר מאשר שהרגליים יהיו ישרות. בואו נצמיד את הרגליים מי שיכול, אפשר לעשות את זה גם בישיבה מזרחית. יש לנו פה טוויסט לצד ימין, עוד קצת טוויסט לצד ימין, ונחזור אל המרכז, ולצד שמאל, טוויסט, וטוויסט, ולחזור אל המרכז. תשימו לב שתוך כדי הטוויסט, תציצו רגע על הרגליים, תראו שאין לכם רגל אחת שזזה אחת קדימה. נסו לשמור את 2 הרגליים באותו קו, ולחזור אל המרכז. אז יש לנו טוויסט, עוד טיפה טוויסט, ולחזור למרכז. צד שני, טוויסט, וטוויסט, ולחזור אל המרכז, וטוויסט, עוד קצת טוויסט, לחזור למרכז, אחרון לכל צד, ולחזור ממש לסחוט את עמוד השדרה, טוויסט, טוויסט, לחזור על המרכז ולשחרר. אנחנו הולכים לשכב על צד ימין שלנו. אז אנחנו שוכבים, ברונו פה הצטרף אלינו, שוכבים בחלק האחורי של המזרן, כף יד ימין מתחת לראש, ואת הרגליים אתם הולכים לקחת קדימה, כן, יש פה כלב שמפריע, גם את רגל שמאל. אז 2 הרגליים אחת מעל השנייה, רגל ימין בפלקס, יד שמאל תומכת בכם מקדימה, אנחנו עם כתף מעל כתף, אגן מעל אגן, מרימים את רגל שמאל בפוינט, ויש לנו 2 קיקים קדימה, קיק, קיק ולמשוך לאחור, קיק, קיק ולמשוך אחורה, בערך 6 חזרות כאלה. תשימו לב תוך כדי שהגוף לא רוקד יותר מדי, אז כשהרגל נוסעת אחורה אנחנו לא מקשיטים את הגב, אלא תנסו לשמור על גב ארוך ויציב. עוד פעמיים, קיק, קיק ולמשוך לאחור, ושוב קיק, קיק, נמשוך לאחור, נשאר עם הרגל שם למעגלים קטנים, ממש סיבוב פיצי. הבוין מציירת את הסיבוב בגודל של שקל ורוורס. תוך כדי הסיבובים גם כאן תנסו לייצב את הגוף. עוד 3, 2 ונחזיר את הרגל למקום, קיקים למעלה, קיק, קיק ובפלקס להוריד רחוק, קיק, קיק ובפלקס להוריד. אז כאילו אתם רוצים להוריד את רגל שמאל מעבר לרגל ימין. אתם רוצים ממש להעריך אותה. עוד 3, גם פה 6 חזרות.
וכל הדרך למעלה. עוד פעמיים, אפ, ובפלקס, להוריד, אחרון, קיק. קיק, להוריד, אנחנו עושים סיבובים, ניקח את הרגל אחורה, למעלה, קדימה ולסגור, 3 מעגלים לכל כיוון, קדימה ואין, אחרון, אחורה, אפ, קדימה ורוורס, גו קדימה, אפ, אחורה ולהחזיר, קדימה, אפ, אחורה ולהחזיר, אחרון, קדימה, אפ, אחורה, להחזיר, אנחנו עושים גם בייסיקל, לקפוף, ליישר קדימה, למשוך לאחור ושוב לקפוף אין אל בית החזה, ליישר. תנסו ממש להביא את העקב אל הטוסיק, ללחוץ את ההמסטרינג, את הערך האחורית, וגם רוורס, ניקח את הרגל קדימה, ללחוץ עקב אל הטוסיק, למשוך לאחור ולהאריך, ממש תנועה גדולה, אין, אחורה, אחד, אחרון, קדימה, לקפוף, למשוך לאחור, להחזיר ולשחרר. יופי. נכפוף את הברכיים, נעלה על צד ימין, על כף יד ימין שלנו. אנחנו עושים פה סייד בנד, אז תראו שאתם לא ממש עם היד מתחת לכתף, אלא תיקחו קצת קדימה שתוכלו להיות עם מרפק רך. את כף רגל שמאל אנחנו דורכים מעבר לכף רגל ימין, יד שמאל פתוחה הצידה, ואנחנו הולכים ליישר את שתי הרגליים, לעלות לסייד בנד גדול, קשת ענקית, ולחזור. מי שזה טוב לו פה שישאר, אני מראה רגע שלב אחד פחות, רגל ימין נשארת על הרצפה, רגל שמאל ישרה, ואנחנו רק מרימים את האגן למעלה, כשהברך עדיין נשארת שם. אז או רגל ליד רגל, או שרגל ימין נשארת שם, מי שרוצה אפילו עוד יותר, שישים כף רגל על כף רגל, זה יהיה פחות יציב. בואו נעשה עוד פעמיים כאלה. אני נשארת עם כף רגל מעבר לכף הרגל השנייה. עוד פעמיים. לכווץ את מותן ימין, להאריך את מותן שמאל קשת ענקית, ולרדת בחזרה למטה. אחד אחרון, לעלות למעלה, להישאר שם ניעות קטנות למעלה. ולמעלה, ממש לכווץ את מותן ימין. עוד 4, 3, 2, 1, לכפוף ברכיים, ורגע תניחו את יד שמאל על שוק שמאל, תרימו את יד ימין למעלה, ותמתחו את הצד שעבד עכשיו, קשה, תרימו את יד ימין ואת טוסיק ימין תורידו עוד למטה, מתיחה נהדרת, ובואו נעשה את זה לצד השני. אז אנחנו שוכבים בחלק האחורי של המזרן, יד ימין מתחת לראש, ניקח את שתי הרגליים קדימה, יד ימין לפנינו, כתף מעל כתף, אגן מעל אגן, 6 פעמים לכל דבר, אתם יכולים לעשות בקצב שלכם. קיק, קיק ולמשוך, לאחור וקיק, קיק, גם הרגל התחתונה עובדת, כי היא צריכה ממש לייצב אותנו. אז אני כבר מרגישה את רגל ימין, כי היא כנראה עבדה בצד השני. עוד 3, קיק, קיק, למשוך, לאחור, ממש לחשוב על אורך בכל התרגילים. כאילו אתם רוצים לגעת בקיר הקדמי, בקיר האחורי נשאר אחורה סיבובים קטנים. 8, 7, 6, 5, לייצב, 4, 3, וגם רוורס, סיבובים אל הצד השני. יופי, עוד 3, 2, נחזיר את הרגל למקום, קיק למעלה, קיק וקיק בפלקס להוריד עד הסוף. go up. אפ ובפלקס להוריד, להרים. זה ממש להאריך את רגל ימין מעבר לרגל שמאל. עוד פעמיים, קיק, קיק, להוריד עד למטה, אחרון, קיק, קיק, להוריד. בואו נעשה מעגלים, ניקח את הרגל לאחורה, למעלה, קדימה ולסגור, אחורה, אפ, קדימה, עוד אחד. אנחנו מציירים 3 מעגלים לכל כיוון, קדימה, אפ, אחורה, וגם כאן תנסו שהגוף לא ירקוד יותר מדי, כן, תנועה קטנה. ניקח את הרגל אחורה לבייסיקל, נכפוף את העקב אל הטוסיק, דרך אל בית חזה, ניישר קדימה ולמשוך לאחור, ושוב, אין, לקפוף, ליישר ולמשוך, אחרון, לקפוף. ליישר אל המראה, אל המצלמה, ורוורס, הרגל באה קדימה,
לכפוף, למשוך לאחור. עוד פעמיים. אחד אחרון, קדימה, אין, למשוך לאחור ולשחרר. יופי, גם כאן נכפוף ברכיים. יש לנו את הסייד בנד בצד הזה, אז כף יד שמאל, קצת אחרי הכתף. שתי הברכיים כפופות, אנחנו שמים את רגל ימין מעבר לרגל שמאל, או רגל על רגל, או שרגל ימין ישרה ורגל שמאל נשארת על המזרן, מה שעשיתם בצד השני, תאזנו. אז יאללה, עלינו למעלה. קשת גדולה ולכפוף. ממש כאילו אני כמו קפיץ, מעריכה את הקודקוד לצד אחד, להעריך את מותן ימין, הרגליים הולכות אל הצד השני, ולהוציא אוויר. מבט קדימה כל הזמן. עוד פעמיים. אפ, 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 אפ. ובפעם האחרונה עלינו למעלה, נשארנו שם לניעות קטנות של האגן למעלה ולמעלה ולמעלה. עוד 4, 3, 2, 1 ולשחרר. תישארו עם הברכיים כפופות, יד ימין תניחו על השוק, את יד שמאל תרימו למעלה ורגע למתוח. אנחנו הולכים לשכב על הבטן עכשיו. בואו נשים כף יד על כף יד ואת המצח על הידיים. עקבים צמודים, ראש מונח, אנחנו שואבים את הפופיק פנימה, מהדקים עקבים יריחיים ומרימים ראש ובית חזה. הרמה קטנה ולרדת. אז תשימו לב שאני לא עולה למעלה כדי להקשיט, אלא אני עולה מתוך התארכות. כאילו מישהו מושך אותי מהקודקוד, וזה מה שמרים אותי למעלה. אז זה לא יוצא עלייה מאוד גדולה. ליפט. ולרדת. עוד פעמיים. פעם הבאה עלינו למעלה, נשארנו שם. אנחנו שולחים מרפקים אחורה, מיישרים גם את הידיים, מנסים לעלות עוד סנטימטר, נחזיר את הידיים אל המצח ונרד בחזרה. עוד 3, להרים, לשלוח ידיים אחורה, תנסו לפתוח פה עוד בית חזה, תשמרו על הגובה הזה, תחזירו את הידיים על המצח ולרדת. עוד פעמיים. אפ. מרפקים. ליישר, להחזיר אל המצח ולרדת. פעם אחת אחרונה. להרים, לשלוח אחורה, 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 אולי גם לשלב אצבעות כדי לעלות עוד טיפה ולרדת למטה. ליישר ידיים קדימה. אנחנו הולכים לעשות פה גם סווימינג, מי שמכיר. אז הידיים והרגליים מתארכות, כל יד לכיוון שלה. יד ימין ורגל שמאל יעלו טיפה יותר, ולהחליף. ולהחליף, וממש להתחיל להגביר את הקצב, לשחות חתירה בקצב מהיר. עוד 8, 7, לנסות לייצב את הגוף. עוד 4, 3, 2, 1, וללכת לתנוחת מנוחה. תוסיק אחורה, ידיים קדימה. שנייה לנשום. ומכאן אנחנו עומדים על הברכיים, כמו שאנחנו, לטאי סטרץ'. נבוא קצת קדימה, להיות במרכז. אז אנחנו עם הכתפיים ממש מעל האגן, האגן מעל הברכיים, הידיים מתארכות קדימה. מכאן, קו אחד ארוך, מהקודקוד עד הברך, הכל כמקשה אחת, נוסע אחורה. למתוח את הירך ולעלות בחזרה. אז תשימו לב שאני לא מקשיטה את הגב העליון ולא את התחתון, גם לא שלחת טוסיק אחורה, אלא ממש הכל בקו אחד הולך אחורה, לדחוף את השוקיים לתוך המזרן כדי לעלות בחזרה. אחורה, אחורה, אחורה. אז אתם שולטים פה בטווח, זה יכול להיות טווח קטן, אם בא לכם יותר, תרימו ידיים לצד האוזניים ותמשיכו. זה קצת יותר מאתגר, כי המנוף גדול יותר, יותר טווח. ולדחוף כדי לעלות. עוד 3. בטן חזקה, ברכיים מושכות קדימה, הקודקוד מושך אחורה, לדחוף את השוקיים אל הרצפה ולעלות. עוד פעמיים. אחד אחרון. למשוך. אחורה, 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 להחזיק את זה שם. עוד 4, 3, 2,
אחת ולשחרר, להניח ידיים על המזרן לעמידת 6. אנחנו שולחים את רגל ימין אחורה, אוספים את הבטן, מנתקים גם את הרגל השנייה ורק מחזיקים פה ונושמים. הידיים ממש לוחצות את המזרן כדי להרחיק בין השכמות, רק להחזיק. ואנחנו מפה הולכים להעביר משקל קצת קדימה וקצת אחורה, קצת קדימה וקצת אחורה. עוד פעמיים, אחד אחרון ורגע לנוח, ברכיים על המזרן וליישב. אנחנו עושים פה עוד הכנה לאיזשהו תרגיל ואז נחבר את הכל ללג פול פרונט. אז עלינו שוב רגל רגל אל הפלנק. עכשיו אנחנו הולכים להרים את רגל ימין בפוינט ולהחזיר, להרים את שמאל ולהחזיר, עוד אחד לכל צד, ימין, גוף יציב ושמאל, להחזיר, להניח ברכיים ורגע לנוח. אנחנו עכשיו הולכים גם להרים את הרגל למעלה וגם להעביר משקל אחורה קדימה. יש? בואו ננסה. אז אנחנו מיישרים רגל רגל, מעריכים את רגל שמאל, לוקחים את המשקל קדימה, אחורה, מחזירים את ימין, מרימים את שמאל, קדימה, אחורה, להחזיר וימין, עוד אחד לכל צד. להרים את שמאל, קדימה, אחורה, להחזיר ורגע לשחרר. שנייה לנשום. כרגיל נסיים בפושאפ. אז לעלות רגע לפירמידה, לטייל עם הידיים לכיוון הרגליים, וחוליה אחרי חוליה לעלות למעלה. אנחנו עם הרגליים ב-V. נתחיל בפושאפ אחד, אחרי זה 2 פושאפ, ובסוף נסיים גם ב3 פעמים של פושאפ. אז הרגליים ב-V כל הזמן. ניקח אוויר, נרים ידיים לצד האוזניים. נתארך למעלה לכיוון התקרה, ונצלול למטה לכיוון הרצפה. 4 צעדים קדימה לטייל יפה בלי לזוז יותר מדי. 4, 3, 2, 1, להחזיק פה פושאפ אחד, לקפוף. ליישר, נרים את הטוסיק למעלה ובואו נטייל עכשיו עם הרגליים אל הידיים. 4, 3, 2, 1. גב עגול, נעלה למעלה. ניקח אוויר, ידיים עולות. נצלול למטה. ידיים על הרצפה, נטייל עם הרגליים אחורה. 4, 3, 2, 1. אנחנו בפלנק, טוסיק נמוך, עקבים צמודים. 2 פושאפים, צרים, צמוד אל הגוף. אפשר גם להוריד ברכיים. להרים את הטוסיק למעלה, לטייל עם הידיים אל הרגליים. 4, 3, 2, 1. לעלות בגב עגול. אחד אחרון. לקחת אוויר, ידיים עולות. ולצלול למטה. last one, best one. הכי טוב שלנו. לטייל עם הידיים. 4 צעדים. ויש לנו פה 3 פעמים פושאפ. אפשר טווח קטן. אפשר גם רק להחזיק בפלנק. להרים את הטוסיק למעלה, לטייל עכשיו עם הרגליים על הידיים. 4, 3, 2, 1. לקפוף טיפה ברכיים. לעלות למעלה חוליה אחרי חוליה. בואו נמחא לנו כפיים אל האימון. מקווה שנהנתם. נפגש בסרטונים הבאים. יום טוב.